אתם יודעים, אנחנו כאן בגב האומה צוחקים כמעט על הכל, אבל יש דבר אחד שאנחנו לא צוחקים עליו, השואה של המזרחים. כי עד עכשיו לא ידענו שהיא הייתה. אבל תראו. המלצות הצפויות של ועדת ביטון להטמעת תוכני המזרח וספרד במערכת החינוך, המלצות שאנחנו חושפים כאן הערב. המלצות מרכזיות הן בלימודי ההיסטוריה. כך למשל ראשי הציונות וחוזי המדינה המקבילים להרצל, יהודה אלקלעי ויהודה ביבס. כן, בול כמו הרצל, רק הם יצאו למרפסת בלי חמוצה. גורמץ. הנה זה בא. התלמידים ילמדו על אחד ממחיי השפה העברית, על ניסים בחר. הוא החיה את החטא ואת העין. שקור רגור. הנה זה בא. במסגרת הלימודים על תקופת השואה ילמדו על מחתרת יהדות אלג'יר, וגם על הפוגרום ביהודי מרוקו. מחתרת יהדות אלג'יר, מרד גטו ורשה. הפוגרום ביהודי מרוקו, בבי יער באוקראינה. הסבל של יהדות המזרח, שואת יהודי אירופה. ההבדל היחיד הוא שבכניסה למחנות באפריקה לא היה כתוב העבודה משחררת, אלא הליכוד משחרר. הנה זה מה. יופקו 10 סרטי עמוד האש חדשים על יהדות המזרח, מגירוש ספרד ועד ימינו אנו, וישודרו בטלוויזיה החינוכית. כבר עתה סוכם על תקציב של 6 מיליון שקלים. הממשלה הזאת תגמור אותנו עם ההומור, הם יחליפו אותנו פה. אני אומר לך, משהו. צריך למצוא פרנסה. לא, אני לא אגרר למקום הזה. לא, לא, לא. זה קל מדי. כן, ועכשיו תראו. הנה זה בא. גיבוש מסעות חדשים של תלמידים לספרד ולצפון אפריקה, במתכונת דומה למסעות לפולין סביב סוגיות כמו האינקוויזיציה ויהדות המזרח. הנה זה בא. מסעות לספרד ואלג'יר ומרוקו כמו המסעות לפולין. ההבדל היחיד הוא שבפולין התלמידים בוכים כי עצוב, ובמרוקו בגלל החריף. חבר'ה, אתם השתגעתם. אני לא גזען, אף אחד פה לא גזען, אבל אתם השתגעתם. ברור שצריך לתקן את תוכנית הלימודים כדי שילדים ישראלים ממוצא מזרחי יוכלו ללמוד על ההיסטוריה שלהם, כדי לחזק את תחושת השייכות שלהם לסיפור הציוני הישראלי, כי מגיע להם, כי זה מה שצריך להיות. אבל תלמדו את ההיסטוריה, את העובדות. ככה אתם מבטלים את האפליה, אתם יוצרים היסטוריה מזרחית מקבילה להיסטוריה אשכנזית, מאזנים, מלמדים על כל דבר אשכנזי, משהו מזרחי. מה השלב הבא? בשיר של ביאליק, יהיו לציפור בקן 3 ביצים וג'חנון ורסק? תחרות מסכנות, זה מה שיביא לשוויון. לא השקעה בחינוך ובתשתיות בפריפריה, לא עזרה לאוכלוסיות מוחלשות. תחרות מסכנות, זה באמת, זה מגוחך. אבל מגוחך זה אנחנו. בואו נעזור למשרד החינוך ליישם את המלצות הוועדה. בואו נפתח כאן כבר הערב תחרות מסכנות. מי לדעתכם יותר מסכן, יהודים אשכנזים או יהודים מזרחים? אני אגיד לך, אין ספק שהכי מסכנים הם התימנים. כי אמנם חטפתם את התינוקות שלנו, אבל אנחנו עדיין מקום האחרון בדרישה לתרומות זרע. אתם רוצים רק את המוצר המוגמר. אף אחד לא רוצה לדעת איך מכינים את ההמבורגר של מקדונלד. זה מה שאתם אומרים. זה נכון? מקום אחרון. תימנים הם מקום אחרון בביקוש בבנק הזרע? בגלל זה הוא עובד בסטנדאפ. הזרע שלך, לא, כי אחרת הוא היה... הזרע שלך הוא האחרון בביקוש בבנק הזרע. אתה כמו מרבץ של גז טבעי שאיש אינו... אני לא מבין למה את מתפלאת שאנחנו מקבלים את היחס הזה מבנק הזרע. זה בכל זאת בנק. זה בכל זאת בנק. נכון, אפילו בדירקטוריון של בנק הזרע אין מזרחים. ברור, אין מזרחים. מזרחי אחד. תגיד, אתה לא מתבייש? מה? מנכ"ל בנק הפועלים היוצא והנכנס. דבר איתי בזרע ליאור. זרע, זרע. אצלנו בפוגרומים קוזאקים מנסו את סבתא שלנו. מי אנס את סבתא שלכם? סבא, כשהיא הייתה בת 6 והוא בן 67. זה סיפור אמיתי. זה סיפור, אתה מכיר סיפור? מה אמרת? בסדר? כל. מים, קח את הזמן. קודם כל יש על זה התיישנות. לא מים. נינו ערק, למה מים? הוא רועד, בעצבים. וואו. אני אגיד לך מה יפה בערוץ 10, שיושב ראש הדירקטוריון גם כותב לתוכניות סביב.
הרוסים, הרוסים הכי מסכנים, איזו קליטה קשה הייתה להם בארץ. אנשים שהוכשרו למקצוע אחד, הגיעו לכאן וקיבלו עבודה שלא קשורה להם בכלל. זה קרה אפילו לליברמן. הספרדים הם בוכים על גירוש ספרד, אבל לא כולם. חלקם אפילו מתגעגעים לזה. הנה, הספרדי הכי טרי שיש לנו עכשיו, הבכיר הבכיר הזה, ביבי? הוא כל לילה חולם על גירושים. לא נכון. הם אוהבים מאוד. דבוקים, אה? יהודי המזרח נדפקו כי הם הגיעו הנה אחרי שהאשכנזים תפסו את כל המקומות הטובים. וזאת לא אשמתם. זאת לא אשמתם, הם יצאו לדרך באותו זמן. אבל בגלל שגלגלץ לא שידרה את המוזיקה שלהם, הם לא האזינו, הם נתקעו בפקקים. ראית, זה היה לטובתכם. תודה. זה הכיר בעוול ההיסטורי. כן. אחים. אנחנו מודים לך כולנו. נשלח לך סלסלת בצקים. אנחנו מקווים שאין לך את המחלה המוזרה הזאת שלכם. כן, צליאק. צליאק זה לא שלנו, טייזק זה שלנו. זהו, רציתי להגיד באמת שהכי מסכנים זה אנחנו, כי לכם יש את כל המחלות התורשתיות שלכם, יש לכם את הטייזק ואת הגלקטוסומיה ואת תסמונת אשר, ולנו אין לנו כלום, אפילו בתחום המחלות אין לנו מה להוריש. נתפס לכם אשר עם האגת, אבל לפעמים, לא? נכון. אבל לא מקבלים על זה קצבה, זאת אומרת. אצלנו, בליל הבדולח, הגרמנים אספו מיליוני ספרים ושרפו אותם בכיכר. גם במרוקו הם ניסו לעשות ליל בדולח, חודש הם חיפשו ספר אחד, לא מצאו. בסוף זרקו את הבצק לכבשן, וככה הם עשו מופלטה. למה את נלחצת? אתה מדבר כאילו שתית את הבקבוק עם השד העדתי. אני אגיד לך מה הבעיה, אבל... ברור שאנחנו הכי מסכנים, כי אתם, מאז שהיה לכם את ליל הבדולח הזה, כל פעם שאחד מאיתנו מתקרב לתקרת הזכוכית, אתם מאבדים את זה לגמרי. אבל אם זה עבר... חוץ מזה, אני חייב לשאול. כאילו לא רוצה לזה, אבל כל כך הרבה בדולח, ולא ראיתם מה הולך לקרות לכם. זה לא הסתכלנו על זה בתור מגדת עתידות. בעיה שלכם, ליאור. אתם יודעים, היה את חוזה המדינה בנימין זאב הרצל, ועכשיו יש חוזה חדש, החוזה המזרחי, יהודה אלקלעי, זאת אומרת, הוא לא חזה את המדינה, הוא קרא אותה בקפה. אתה מאשר את הבדיחה הזאת? מה אכפת לי בשלב הזה כבר באמת? אתה יודע, אנשים כאילו, יש לי תחושה פשוט שבפייסבוק, במקום להגיב בחטא חטא חטא, הם יגיבו קיי-קיי-קיי על הפאנל הזה. זה התחושה. הכי מסכנים האתיופים, הכי מסכנים האתיופים, שגם כל הדרך לפה, כל ההליכה במדבר ו... ביי, הריח, מותה של פילמי, מביטה בי אימא, אל תעלמי. בסוף מגיעים לארץ והאבא מעלים את האימא. איזה שירות כתובת ששאר? שיר נורא עצוב. אני רוצה לפנות לקהילה האתיופית שצופה בנו, אם המשטרה לא בדיוק מרביצה לכם. ולהסביר לכם שאורנה לא להגה ליכולת השירה שלכם, זאת יכולת השירה של אור. האתיופים באמת סובלים הרבה. זה נורא כואב לראות שישה שוטרים רומסים אתיופי רזה. מצד שני, האתיופי היה צריך להקשיב כשאמרו לו, אם לא תאכל, יבוא שוטר. היהודים בפולין היו הכי מסכנים, ברצינות, אתה כל החיים, אתה מרוצה מזה שיש לך משפחה קטנה, גם ממנה אתה שומר מרחק כמה שאפשר, ואז פתאום, קבר אחי. שום פחד, אין לך הכנה על זה. אני סיימתי. לי יש. בבקשה. לא ציפיתי אחרת, זה הייתם כזה, תום. אתה יודע, זה הפצה כבר מרגרית. איזה שטויות. יש לי אחד הכי גזעני שעשיתי בחיים שלי. יאללה. גזעני לאיזה צד? לצד של הרעים. אני חושב שזה מאוד גזעני לקרוא לנו רעים. מי אמר שדיברתי עליכם היום? הניסיון. לא, את האמת שזה לא. הרוסים הם בטוח לא הכי מסכנים, כי בסדר, ברוסיה היית מדען. ברוסיה גם לא היה לך מבטא. אני אגיד לך מה, הצופים,
שצופים בנו עכשיו וכותבים את הפוסטים והטוקבקים והכל, צריכים לזכור שאנחנו נגד זה, נגד תחרות המסכנות הזאת והגזענות הזאת. אני לא, אבל אפשר לך. אתם יודעים כמה קשה לגדול כגבר אשכנזי לבן? מילדות הסלילו אותי להגשים את עצמי. ראיתי את החברים שלי ששולחים אותם ללימודי פחחות, ולא הבנתי למה אני לא יכול. בכל פעם שמישהו הסתכל עליי, הרגשתי שכל מה שהם רואים זה צבע האור שלי, והכישרון והאופי והייחודיות שלי כבן אדם. אתם לא מבינים איך זה להרגיש שייך. לפעמים הרגשתי שאני יכול להתפוצץ מרוב אמון בממסד. אני מקווה שיגיעו לפה ימים אחרים שבהם ילדים יופלו בגלל צבע האור שלהם, בלי קשר למה צבע האור שלהם, ושכולנו נזכה לראות ימים שונים של הדרה ואי שוויון לכולם. אבל במידה שונה.